הטלפון. אבל מה את עושה ממני לא בסדר? לא, כל מה שאני לא עושה, אני תמיד חשודה במשהו. יצאתי מהבית בטריקת דלת עם תיק. האמת היא שבמצבי היה הכי נכון מבחינתי להיזרק זמנית על הספה אצל איזה חבר, אבל אצל מי? נוסע, לא יודע, לאה. יאיר, אתה לא לבד. אתה לא לבד, יאיר. בוא ונרקוד נשכח, נרקוד ביחד. בוא ונרקוד נשכח. יובל. היי, יובל. היי. כמו היום. חיה עם בחורות? מה זה? אלוהים אמרת שבוע תישאר פה. גם נרגשתי כך. כי אני נבראתי. אז בלילה אני חולם עליך. אני רוצה שתישאר ראשון כאן עם אותם פנים. אתה הולך לזיין את אשתי. נראה לך שיש משהו שיעשה לי טוב עכשיו? נכון.